הערב יש לנו את הפינה, פותחים את הפה, אבל לאחריה נערוך דיון. קודם כל, עידן ארץ על הכלכלה של אננס בישראל. במאה ה-18, אננסים היו פרי כל כך אקזוטי ויוקרתי, שהם שימשו בעיקר לקישוט ופחות למאכל. היום הם פרי נפוץ וזול, שאפשר לקנות גם במדינות קרות ב5 שקל לקילו. כלומר, חוץ מבישראל, שפה אנחנו עדיין במאה ה-18, עם אננסים במחיר יקר פי 6 מממוצע ה-OECD. מאז שנת 2000 ניתנו 2 אישורים בלבד ליבוא אננס. באותו הזמן, אגב, 8 ישראלים זכו בפרס נובל. כלומר, יש פי 4 ישראלים שזכו בפרס נובל, מאשר ישראלים שזכו באישור ליבוא אננס. אף אחד מהאישורים האלה, אגב, לא מהמדינות מגדלות האננס העיקריות, כמו ברזיל, תאילנד או פיליפינים. משרד החקלאות ממעט באישורי יבוא, ואלו שכן, הוא נותן אחרי 4 שנים של איסורים בירוקרטיים. יש תיק אחד, אגב, שזכה רק לאישור עקרוני ליבוא, והתיק שלה נמצא בטיפול מעל 10 שנים. הממשלה גם מצווה לקטום את הכתר האלים של האננס, מה שמקצר דרמטית את חיי המדף שלו, ומכריח לייבא רק דרך מטוסים. בנוסף, מוטל על האננס גם מכס יבוא של 25%. כל זה למה? כדי להגן על 30 מגדלי אננס ישראלים. הם מנסים לגדל פרי טרופי בארץ ים תיכונית, והתוצאה בהתאם. אננסים קטנים ויקרים מאוד. בישראל זה נחשב פרי יוקרה, שגם כאן נועד יותר לקישוט מאשר לאכילה. בפועל, אין סיבה שבישראל יגודלו דווקא אננסים, ועדיף לנו לגדל תוצרת מקומית שמתאימה לאקלים ולגיאוגרפיה שלנו, כמו פלפלים, תמרים ותאנים. פירות טרופיים, תודה רבה, נקנה מארצות טרופיות. עכשיו, האננס המיוחד הזה, אם כולם תעצמו את העיניים חזק חזק ל3 שניות, ותחשבו על זה טוב טוב, הוא יתחיל לרקוד. או שלא, אבל הוא עלה לנו 50 שקלים, ופה כולם, מה זה, כועסים עליי שהזזתי אותו בעדינות, בעדינות חזרה למקום. וכדי להשיב לטור הזה, נמצא איתנו באולפן, עמית בן צור, מנהל מכון יסודות, ערב טוב, עמית, מה שלומך? ערב טוב, בסדר גמור. חמוד האננס. מאוד חמוד. עכשיו, 50 שקלים. לא זול הסיפור הזה. לדעתי, ארוחה בסיסית למשפחה של 4 אפשר להרכיב מ-50 שקלים. שמעת מה אמר לנו עידן לפני רגע, איך אתה רואה את זה? אני חושב שיש הרבה דברים שעידן צודק בהם, אבל יש בעיה אחת. הוא קרא כנראה דוח מבקר המדינה משבוע שעבר, אבל עם עין אחת עצומה, ותן לי לנחש שזאת הייתה העין השמאלית. הוא הסתכל עליה רק בעין הימנית שלו. למה? כי מבקר המדינה פרסם בשבוע שעבר דוח מפורט של 160 עמודים על מחירי המזון בישראל. והוא התמקד גם באננס. האננס הפך להיות הפרי שכולם חושקים בו. מה הבעיה? שעידן לא ידיבר עליה. עידן תכף, עידן איתנו, תכף יצטרף, מצוין. אתה יכול לדבר איתי. על מה הוא לא דיבר? מה הוא לא הזכיר עידן בעין השמאלית שלו? שכשמבקר המדינה, אם יש איזה גרף שאפשר להראות פה, אם אתם יכולים להראות, של רכיבי המחיר של אננס, אנחנו רואים שמתוך מחיר לצרכן, של בין 30 ל-40 שקלים, לפי מה שמבקר המדינה הציג, הרווח ליבואן ולמשווקים עמד על בין 17 ל-29 שקלים. זאת אומרת, מ-40 שקלים, 75%? בוא נהיה לארג'ים, בין 40% ל-75% זה רווח ליבואנים ולמשווקים. אבל אתה יודע, אני רוצה לשאול אותך משהו, כי תראה, גם המשמישים, ומדי פעם אתה יודע, אתה הולך לקנות עגבניות, אתה סוחר את הברינקס שיבואו איתך, כי כל קילו הולך איזה 700 שקלים, והכל בטירוף והכל חוגג. אבל אני בן של רואה חשבון בשוק הסיטונאי בתל אביב, אני זוכר שהאבי היה נוסע לצפון, והיו קונים שטחים, ויש הכל, ואף פעם לא היה חסר, והיו תקופות שאפילו היו משמידים ירק בארץ. ועכשיו עולה השאלה, האם יש איזשהו מנגנון אחר שאני יכול לעשות? א', כי חקלאות זה חשוב, וחקלאים זה חשוב, ואני רוצה חקלאות במדינה שלי, אני לא רוצה שיקנו הכל מחול, וב', אני גם רוצה עבודה פה בארץ. אני לא רוצה רק שאנשים יקחו את האננס וישימו אותו על המדף. יש דרך שאני יכול להוזיל את המחירים גם בלי היבוא הזה? לגמרי, לגמרי. קודם כל אי אפשר בלי יבוא. צריך יבוא. קובל. צריך יבוא. מי שטוען שזה או יבוא או ייצור מקומי, הוא מנסה לא לפתור את הבעיה, אלא למצוא חן בעיני מישהו. העניין זה התמהיל, האיזון. ואם אנחנו מסתכלים לא רק על עצמנו, לא על הטווח הקצר, אלא על הטווח הבינוני והארוך, על הילדים שלך ושלי, ועל הנכדים שלנו, האם בעוד 30 ו-40 שנה, כשהם יהיו פה, אנחנו דואגים לזה שגם להם יהיה אננס, או יותר חשוב, יהיו עגבניות,
יהיו מלפפונים, יהיו אפרסקים במחיר שהם יכולים להרשות לעצמם, כי כל העולם הולך למקום אחר. מחירי הפירות והירקות בישראל נמוכים ב-5% מהממוצע ב-OECD. נמוכים. הם עולים. בכל העולם הם עולים. אבל זה לא במקרה. כי מה קורה בעולם? האוכלוסייה גדלה, לא יודע אם עידן שמע על זה, בכל העולם, גם בישראל, היא עולה, הביקוש למזון עולה, ויש עוד מרכיב קטן שהאננס הוא אנקדוטה נחמדה, אבל הוא לגמרי לא הסיפור. קוראים לזה משבר האקלים. כן. ההשפעה על היבולים בכל העולם היא כזאת, שהיבולים לקרקע הולכים ומתמעטים, ואנחנו הולכים להתמודד עם משברי מזון מאוד מאוד גדולים. אני מסכים איתך. אז איך לעשות את זה? שאלת? איך לאזן את המחיר הזה שיהיה בר השגה? לא להגן על החקלאות, לחזק אותה, לטפח אותה. עידן, האננס בכה מאוד, עידן לא רוצה בי עוד, הוא לא רוצה באננס הישראלי, הוא רוצה רק מחול, למה ככה? לא יפה. אז ככה, אני חושב שבעצם אמיתי המלומד, הוא בעצם מתבלבל בין שני סוגים שונים מאוד של מדיניות. סוג אחד של מדיניות, זה בעצם האיזון שהוא ניסה להביא אחר כך, שזה בעצם ניסיון ללכת עם ולהרגיש בלי, להשאיר את המכסים ואת הגבלות היבוא במקומם, ובעצם לתת ליבונים מאוד מאוד ספציפיים את היכולת ואת הבלעדיות ואת הפריבילגיה לייבא, וככה שהם בעצם גורפים את הרווחים האדירים שהוא נתן שם. זה בדיוק מה שקרה באננס, וזה בדיוק מה שדיברתי עליו. הרי נתנו בעצם, משרד החקלאות נתן אך ורק שני אישורי יבוא, ב-20 שנה האחרונות, בזמן שבאותו זמן 8 ישראלים קיבלו פרס נובל להשוואה, ככה שבעצם אין שום סיבה שיבצר שוק תחרותי. לעומת זאת, מה שקרה למשל במחירי הדגים הוא מטורף לגמרי, גם בדיוק באותו דוח מבקר המדינה. שמה שבעצם מבקר המדינה אומר, שמחירי הדגים בעקבות הורדת המכס המוחלטת לכולם, היא בעצם המחירים ירדו ב-20%, דבר שחסך לצרכנים הישראלים כמעט 500 מיליון שקל בשנה. אז עידן, בעצם... יש לי שאלה. רק רגע. בבקשה. רק רגע, וזה בדיוק הבלבול שעושים כאן בין בעצם המדיניות שמנסה ללכת עם ולהרגיש בלי, ובעצם מעשירה מאוד את היבונים מאוד מאוד ספציפיים, בדיוק בשביל האידיאולוגיה הזאת שצריך קצת להגן, אבל בעצם קצת קצת מדי פעם לייבא, ולעומת זאת כשבעצם פותחים את השוק לתחרות אמיתית, שבה גם היצרן המקומי וגם היצרן בחול יכולים להתחרות, אז בעצם המחירים יורדים, והצרכן הישראלי, שמי שהכי מרוויח מזה הם החלשים ביותר. אז אני רוצה רגע לשאול אותך שאלה, עידן, אתה שומע אותי? אני במקרה הכינותי מראש, בדקתי את מצב החקלאות בארצות הברית ברשותך. הלכתי, עשיתי איזה מחקר קטן, קראתי איזה שני מאמרים באנגלית, ובדיוק מה שאתה מספר, חיסל את החקלאות האמריקאית, כאילו בנינוחות כזאת, אתה יודע, ללכת עם, להרגיש בלי, אני אוהב ללכת עם ולהרגיש עם, אני לוקח את האננס הביתה. החקלאות האמריקאית נהרסה. הדגנים, החלב, כן, מסתבר, ככה לפחות כתוב במה שאני קראתי, שיש בעיה קריטית בחקלאות האמריקאית, כי פתחו ליבוא, ובאיזשהו מקום חנקו את החקלאים האמריקאים, ועכשיו תאגידים, חקלאות... שוק האמריקאי פתוח כבר עשרות שנים, כן. אם הם מתו, אם החקלאות נפגעה בזמן האחרון, אז זה פשוט לא יכול... התאגידית, אני לא מכיר את המחקרים החקלאות, שקראת, החקלאות אבל אין שום קשר לזה. עכשיו, אני רגע אתייחס לא, שנייה, שנייה לנקודה אבל, הבא. אבל אני למה, אתייחס רגע, אבל הבא. תן לי רגע, כן. למה אי אפשר לאזן? למה אתה אומר, בואו נשפוך את התינוק עם המים? יש לנו חקלאים בארץ, תן להם לעבוד, תגן עליהם עם מכסים, תביא כמות מחול, תדאג לאזן הכל. אבל זו בדיוק המדיניות שבעצם הובילה למה שבעצם אמיתי המלומד בן צור בעצם הביא כאן, שבעצם מייבאים, לכאורה מייבאים, אבל בעצם היבואנים גורפים את כל הרווח, והצרכנים לא נהנים מזה. דווקא בגלל האידיאולוגיה הזאת, שמנסה להמשיך ולהגן על החקלאים באמצעות מכסים, ובעצם לייבא כמות מוגבלת ליבואנים ספציפיים ומדודים, אז בעצם המחיר לצרכן לא יורד, ואנחנו יוצאים קרחים גם מכאן וגם מכאן. זאת לעומת, במקומות אחרים, כמו למשל של הדגים וגם מוצרים אחרים שנפתחו לגמרי ליבוא, ואגב המון פעמים התעשייה הישראלית מצליחה, כי אנחנו לא טיפשים, אנחנו לא מטומטמים, אנחנו לא עצלנים, אנחנו בהחלט יכולים להתחרות, והתחרות רק משפרת את התעשייה. עכשיו בנוגע לנקודה האחרונה מאוד מאוד חשובה שבן צור בעצם נתן כאן לגבי משבר האקלים, זה שמשבר האקלים הוא בדיוק הסימן שאנחנו צריכים לגדל פה בישראל את הגידולים שמתאימים לנו אקולוגית, בעצם לנסות לגדל גידול שנ
שנועד לסוג אקלים אחד במדינה עם סוג אקלים אחר, יוצר בעצם בזבוז משאבים מטורף, גם במים, גם בקרקע, גם בכסף, גם בעצם בהמון המון דברים שילכו ויפגעו ככל שיחמיר משבר האקלים. אוקיי. והאננס זה בסך הכל דוגמה שקצת קיצונית לזה, עזור. כי אנחנו בעצם של מלפתי שש. עידן, זה כי רציתי לקחת אותו הביתה, סתם. זו הסיבה היחידה שיש פה אננס. אבל תשמע, עידן אומר, מה הסיפור? זה הכל עניין של לפתוח את השוק. פתח את השוק, תציף, ירדו המחירים, יאללה, עודרו. זה מעולה לשיעור ראשון במבוא למיקרו בשנה א' באוניברסיטה. זה לא, קצת פחות מעולה לחיים עצמם. למה? כי מה שאמרת לגבי ארצות הברית, ומה שאנחנו רואים באיחוד האירופי, זאת מדיניות הפוכה. מה האיחוד האירופי עושה? כדאי ללמוד ממנו, לא מעצמנו, ממנו. הוא בונה תוכנית אסטרטגית. אומר לחקלאים, 10 שנים קדימה, זאת המדיניות שאני הולך להפעיל ולהכיל עליכם. אני נותן לכם זמן להתארגן. מי שרוצה לצאת מהענף כי הוא חושב שהוא לא יצליח להתמודד עם זה, שיצא. מי שחושב שהוא רוצה להשקיע כדי לפתח את המשק שלו, שיעשה את זה, תהיה לו ודאות 10 שנים. מה קורה בישראל? המדיניות לא נקבעת 10 שנים, אלא נקבעת לחג הקרוב. ואז מה אנחנו, מה קורה? היית לארג'. הייתי לארג'. מה קורה אז? חקלאות היא לא אקורדיון. אי אפשר לקבץ אותה במשך שנים, שיהיו פחות קרקעות חקלאיות, שלא יהיו מים לחקלאים, שלא יהיו חקלאים, ואז גם לא יהיה לנו מחקר ופיתוח חקלאים, ולא יהיה לנו ידע, ולא יהיה לנו את כל האנשים האלה שיכולים לייצר את המזון, ואז בעוד 10 או 15 שנה, כשנגלה שהמבוא למיקרו לא עובד, מה נעשה? אי אפשר ללחוץ על כפתור ולהרחיב את האקורדיון הזה בבת אחת. חקלאות היא תשתית חיונית. איזון. אני עם עידן. איזון בין יבוא לייצור מקומי. אבל אם אתם רוצים להגן ולפתח ולקדם את החקלאות המקומית, תשקיעו בה. תשקיעו בה, היא תשתית לאומית בשביל הילדים שלנו. אוקיי, אז עכשיו עידן, יש לך 25 שניות עידן. ואני קוטע אותך. 25. אז ככה, קודם כל, בקשר ל... איך זה נקרא? עבר לך הזמן. 25 שניות, עידן. האיחוד האירופי זו דוגמה מצוינת לבעצם, לבעצם גוף שלא רק שבעצם פתח באופן די חופשי את המשק שלו ליבוא, הוא גם ביטל את מכסות הייצור שבעצם שולטות בשוק החלב והביצים בישראל, ובעצם גם מעלים את המחיר שלנו שהוא גבוה בעשרות אחוזים מהמחיר הממוצע ב-OECD. לגבי החקלאות המקומית באופן ספציפי, חשוב להדגיש שיש חקלאות שלא רק שמצליחה להתחרות בעולם, היא מצליחה לייצא לעולם. זאת אומרת שיש בעצם צרכנים בחול עם אפס אינטרס ציוני, סנטימנט ציוני, שמעדיפים את התוצרת הישראלית על פני כל תוצרת אחרת בעולם, והיתרון של החקלאות הישראלית צריך להיות בהתמחות שלה. ודי. אנחנו צריכים להתמחות מה שאנחנו טובים בו, ולא לנסות לייצר הכל. עידן ארץ, תודה רבה לך. אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד, שאם תלכו לסופר, לא משנה מה אמרו שני החברים, עמית בן צור או עידן ארץ, זה עכשיו לא ירקוד, לא ישיר, אבל יעלה 50 שקלים. תודה.